אנו מזמינים את מנחם אלי לוי, לוחם ממשחררי ירושלים, לחלק איתנו את תובנותיו ורגשותיו. אלי, בבקשה. תודה, ערב טוב, קוראים לי אלבי, אני בן קיבוץ שדה אליהו, עמק בית שאן, עמק המעיינות. גדלתי על האדמה בארץ ישראל, התגייסתי לצנחנים וגויסנו למלחמת ששת הימים. שינו לנו את המשימה ואני לא ארחיב בזה, כיוון שהזמן קצר, במקום לצנוח בסיני, עלינו בעזרת השם לירושלים לשחרר את העיר. הגדוד שלי קיבל משימה לכבוש את בית ספר לשוטרים, גבעת תחמושת, הר הצופים, אוגוסטה ויקטוריה, הר הזיתים, ואחר כך לרדת לעיר העתיקה. אני ברשותכם מבקש סליחה שוב, אני לא רוצה להיכנס לקרב הנוראי הזה בגבעת תחמושת. איבדתי שם הרבה חברים נפצעו קשה, ואני כבר בכיתי די. אני רוצה לספר לכם את הקטע מכאן, ממש מהנקודה הזאת, שעלינו בדרך שער האריות ונכנסנו דרך שער האריות להר הבית. שעות הבוקר, 7/6/67, כ"ח באייר. אנו יורדים אחרי כיבוש רכס אוגוסטה ויקטוריה, המטרה העיר העתיקה. נכנסנו בשער האריות ופנינו שמאלה לשער השבטים. והנה אנו עולים להר הבית. השטח כולו מכוסה עשן כבד, ערפל קרב. אוהלים נטושים, מרגמות מעשנות שדממו, כלי נשק ותחמושת ופצצות נטושים. מחזה שאומר, האויב נסוק, האויב מחפש מקלט, ועלינו להיזהר. רחבת הר הבית שוממה. אני מעיז ומציץ אל תוך מסגד כיפת הזהב, ומביט בסלע הר המוריה. בפינת הר הבית אני מזהה שער ירוק, דלתות ברזל, שער המוגרבים. צלפים מנסים לעקבנו, הצצה זהירה מבעד לשער, ולעיניי נגלית סמטת הכותל. רוחבה 3 מטר, אורכה אולי 30 מטר. מצד אחד אבנים גדולות, שותקות, דוממות, אולי מזילות דמעה. מצד שני, בתי חימר, בוץ, חושות, בנויות אחת על השנייה, צפוף. עדיין ברקע ירי צלפים, וקולות עזרה חובש רופא. ירדנו בזהירות לסמטת הכותל. המקום היה ריק ושומם. ואז, באווירה השקטה, המוצרת, הסתרנו על הקרקע, נשענים על אבני הכותל. מחפשים מנוחה, רוגע, לא מעכלים עדיין את המעמד. הצל והקרירות מוסיפים לרוגע, לשלווה בסמטה. ולפתע צעקות, צרחות, בכי ילדים. הם מגיעים אלינו בעודנו שרועים, והילדים מתחננים, דוקטור, דוקטור. איבדתי כל החול לחפש אחרי אורי פרנד, הרופא הגדולי שלי. אך הוא
נקרא לסמטס מוחם לטפל בחייל שנפגע מכדור של צלף. איתרתי את אורי שסיים לטפל בחייל וצעדנו שנינו בעוד חובש בעקבות הזעדותים שהובילינו בתוך סמטאות המוגוגים. כאשר אנו מתקשים לעבור עם התרמיל והחגור, קוצרים היו הסמטאות. כעבור כמה דקות הצלחנו לפלס דרכנו לחושה שממנה נשמעו זעקות מחרישות. הסתתי סמרטוט, כעין דלת, ולעינינו שרועה אישה, קורעת ללדת, ותקש בלדתה. המקום דומה יותר לדיר עזים. שום דבר לא מזכיר בית בו חיים אנשים. רצפת אדמה, אין מיטות, אין כלום. אורי הרופא ניגש לעבודה, בדיקה ומסקנה. רק ניתוח קיסרי יציל את האישה והילוד. מים מגיעים מאיזה ג'ר המסריחה, נורא והיום, ואורי פוקד עליי, תדאג למים נקיים, אני חייב לנתח. חזרתי לכותל לחייליי, אספתי את הממיות כדי לאפשר ניתוח סטרילי, כמה שאפשר. אורי מחפש את סכין החיתוך. המקומיים מציעים לו את הסכין גילוח על אותם, חס וחלילה. הסכין נמצאה, הניתוח יצא לדרך, היולדת נרגעה אחרי זריקת הרדמה. הפלא ופלא, תינוקת בריאה ושלמה יצאה לאוויר העולם. בעוד אורי עושה את מלאכתו, אני בצד, שומר מכל משמר, ובראשי עוברות התמונות של ליל הקרב בגבעת התחמושת. כאשר במשך שעות אנו מובילים פצועים ואחר כך הרוגים לנקודת הפינוי בפינת שמואל הנביא. ותחת ידיו של אורי עברו 36 הרוגים למדרב ומעל 150 פצועים. ואורי בלחץ אדיר עושה עבודת קודש. איזה עולם, אני שואל, איזה עולם? האם הנוכחים, האויב, מודעים? חזרתי עם אורי לחייליי בכותל. הזמן עובר וככל שחולפות הדקות מגיעים עוד ועוד חיילים קצינים, ואז הזרם הופך לנהר הדם. אלוף הפיקוד והרמטכ"ל, שר הביטחון והרב גורן, ועוד ועוד. ואני מתחיל לתפוס, להבין שמשהו גדול מתרחש, ובחלוף הקרב, בתוגת הניצחון, החל הלב לפעום. רעד החזני, הרי אנו עומדים כאן לרגלי בית המקדש, אשר נופץ לרסיסים לפני 2,000 שנה, וכאן המקום היחידי שנותר, ולא רק לרגע, נשכחה עצמותינו, ושמחנו שאנו מאפשרים לעם היהודי, בכל רחבי תבל, לשוב ולהשתתח, לכרוע ברך על אבני הכותל. לעולם לא אשכח צהלה, שמחה, ריקודים, תפילת העם, תקיעות בשופר, ואנו הלוחמים נוגים, קבועים, בוכים. כעבור שנים, דרך התקשורת, שמעתי, קראתי, קראו לי, אישה ערבייה מהעיר העתיקה, מנסה לאתר את הרופא והחיילים אשר ילדו אותה בשכונת המלדים. פגשתיה, ולצערי לא נשאר לי אלא לספר, דוקטור אורי פרנט, זיכרונו לברכה, שהיה במלחמת כיפור רופא, מפקד אגד רפואי. טסנו 3 הליקופטרים במבנה
לפאתי העיר סואץ על מנת לכבוש את העיר. בדרכנו חטף המסוק של אורי טיל סטרלה להתרסק לחתיכות. המסוקים שלי הורידו אותנו מיידית במקום, בתוך שטח שורץ אויב מצרי. ומכאן החלה המלחמה הפרטית שלי ושל החיילים שהיו עימי במסוק. זה היה סופו המר של אורי, זיכרונו לברכה, גיבור ישראל, אשר בחייו הציל עשרות לוחמים, וגם אם ותינוקת בעיר העתיקה, הערבייה, סיפרה שאימה נחטפה ב-48 על ידי ערבי מהעיר העתיקה, והיא גרה ברובע היהודי, והיא יהודיה שגרה בירושלים, וכך גם אני יהודיה, ואני חוזרת לחיק משפחתי בירושלים המערבית. עכשיו מי שיודע יכול להצטרף אליי. עמדה נערה מול הכותל, שפתיים קרבה וסנטר, אמרה לי תקיעות השופר חזקות הן, אבל השתיקה עוד יותר. אמרה לי ציון הר הבית, שתקה לי הגבול והזכות. ומה שזהר על מצחה בן ארבעים היה ארגמן של מלכות. הכותל אזוב ועצבת, הכותל עופרת בדם. יש אנשים עם לב של אבן, יש אבנים עם לב אדם. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. תודה. למנחם אבי לוי על דבריך, ועל שבזכות המלחמה שלך ושל חבריך אנו עומדים כאן בשער האריות, שער הפריצה.